פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויירות שנת תש"פ. הפרשה שלנו פותחת במצוות הכנסת אורחים של אברהם אבינו, ובהמשך הפרשה עוסקת התורה בהפיכת סדום. אנחנו היינו רוצים קצת לעסוק בנושא, להמשיך מהנקודה שהפסקנו בשבוע שעבר, שאברהם אבינו ירד למצרים להכנת קבלת התורה שבכתב, ויצא למלחמת המלכים להכנת התורה שבעל פה. זה דיברנו בשבוע שעבר. נמשיך באותו רעיון בעזרת השם, אבל קודם כל נלמד את הפרשה קצת לעומק. בספרי החסידות נאמר שהשפעת הימים הנוראים ממשיכים עוד ימים לאחר החג, כמה ימים לאחר החג. אז יש בשם ישמעאל, בשם אבי בעל אבננזר, משפט. אומר בעל אבננזר, כגודל ההכנה כך גודל ההשפעה. אם אתה מתכונן לשבת שלושה ימים מראש, אז השבת ממשיכה להשפיע שלושה ימים לאחר מכן. כלומר, אומרת הגמרא במסכת שבת, אסור להפליג בספינה שלושה ימים לפני שבת. פירוש הדבר שהשפעת השבת מתחילה שלושה ימים קודם לכן, והשפעת השבת נמשכת עד שלושה ימים לאחר מכן. שאם אדם לא הבדיל ורק הגיע לידיו יין ביום שלישי, או שהיה שן בתוצאה שהוא היה בניתוח והיה מורדם, או שהיה בבית האסורים ולא היה אפשרות בידו להשיג יין, אז הוא מבדיל ביום שלישי, עד יום שלישי עדיין אפשר להבדיל. למה? כגודל ההכנה כך גודל ההשפעה. אז אם ההכנה לשבת זה שלושה ימים קודם, אמרנו אתמול לחון הרננה בתפילת בשיר של יום, כגודל ההכנה כך גודל ההשפעה, אז השבת ממשיכה עד יום שלישי. את אותו רעיון שמופיע לגבי העניין הזה מביאים רבותינו גם לגבי המועדים. כלומר, כמה שאתה מתכונן לחג ככה החג משפיע. אז אם אתה מתכונן לחג 30 יום, אתה מתכונן לראש השנה החל מראש חודש אלול ועד ראש השנה יש לך 30 יום, אז גודל השפעת ראש השנה הוא 30 יום. דהיינו ראש השנה משפיע עד לראש חודש מר חשבן. אם אתה אומר שליום הכיפורים אתה מתכונן 40 יום, השאלה היא מונים את ה-40 יום מיום הכיפורים 40 יום, או שמונים את זה 30 יום, 40 יום, כמו ראש השנה. אז כמו שראש השנה השפעתו מסתיימת בראש חודש מר חשבן, השפעת יום הכיפורים מסתיימת ביוד במר חשבן. אם אתה הולך בקו הזה, אז מערכת המועדים בכללותה מסתיימת בתאריך חבבית בחודש מר חשבן. אם אנחנו הולכים על הקו הזה, יש עוד חשבון שלא ככה, אלא מחשיבים 40 יום מיום כיפור, ומחשיבים 52 יום משמחת תורה, כל מיני חשבונות שיש בספרי החסידות. אנחנו ניקח את זה שמערכת המועדים מסתיימת ביום חבבית בחודש מר חשבן, יום רביעי הבא עלינו לטובה. אומרים מפרשים רבים שהיות ותחילת השנה זה ההשפעה מהימים הנוראים, אז גם ארבעת הפרשיות של תחילת השנה הם כולם כנגד החגים שהיו עלינו לטובה בחודש תשרי. והיות ואנחנו בחודש תשרי חווינו ארבע חגים, חווינו ראש השנה ויום הכיפורים וסוכות בשמיני עצרת, כל אחד מהפרשיות רומז לחג. אז פרשת בראשית שקראנו מיד לאחר שמחת תורה, פרשת בראשית רומזת לראש השנה. למה? כי ראש השנה בריאת האדם, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, וראש השנה הוא יום בריאת האדם. בפרשת בראשית קראנו על בריאת האדם, ולכן זה היום שבו חטא האדם הראשון כידוע לכולם. חז"ל הקדושים מביאים, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת,
בעשירית צרח, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה ויצאו בחנינה. אז ממילא ראש השנה מכוון כנגד פרשת בראשית, פרשת נוח מכוונת כנגד יום הכיפורים. מה הקשר בין יום הכיפורים לבין פרשת נוח? א', מופיע שם כפרה פעם ראשונה וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר, אבל לא זה הכוונה, אלא למשהו אחר לגמרי. מופיע בזוהר הקדוש בפרשת נוח על הפסוק ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון התיבה, כותב הזוהר דהו יום הכיפורים. יום הכיפורים ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון התיבה. נוח זה מידת רחמים מיוחדת, והקדוש ברוך הוא פותח ביום הכיפורים חלון של תיבה מיוחד ביום הכיפורים, וזה יום מחילת עוונות. ויש כאלה שאפילו תומכים את הפיוט שאומרים אותו בתפילת נעילה, פתח לנו שער בעת נעילת שער נבוא שעריך, כאשר הכוונה היא לאותו שער שנאמר ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון התיבה, שזה איזשהו חלון מיוחד שנפתח בתפילת נעילה. גם זה ראיתי שמסבירים. פרשת שבוע שעבר הייתה פרשת לך לך, והיא כנגד חג הסוכות. הקשר שיש בין פרשת לך לך לסוכות ברור מאוד ופשוט מאוד. איפה נקודת החיבור? ויאמר השם אל אברהם לך לך. אמר לאברהם לצאת מהבית שלו, לצאת מהמולדת שלו. אותו דבר גם בחג הסוכות, אנחנו יוצאים מהבית שלנו לסוכה, וכביכול אצל אברהם אבינו זה היה גלות, גם יציאה מן הסוכה יש בה משהו מעין גלות. כך נאמר בחז"ל במדרש בילקוט שמעוני פרשת אמור, למה נשמח יום הכיפורים לסוכות? אומר המדרש, שאם חס וחלילה נגזר על האדם, נגזר עליו עונש, והעונש הוא גלות, אז בזה שאדם יוצא מן הסוכה יחשב לו כאילו הוא גלה. ויש אי רצון שאומרים אותו בחלק מהמקהלות, שאם חס וחלילה נגזר עליי גלות, אז בצאתי מן ביתי החוצה יחשב לי כאילו גליתי. כך מופיע בכמה וכמה נוסחאות של האמירה לפני הכניסה לסוכה. פרשת וירא, שנקרא בעזרת השם השבת, אם עד עכשיו כיסינו שלושה מועדים, כיסינו גם את ראש השנה, גם את יום הכיפורים, גם סוכות, נותר לנו עוד חוג חג אחד, והחג שנותר לנו הוא שמיני עצרת, מה שנקרא בשפה שלנו שמחת תורה. אז השאלה, איפה נמצא שמחת תורה בפרשה ואיפה נמצא שמיני עצרת בפרשה? אז נתחיל דבר ראשון עם שמחת תורה. אגם שמחת תורה זה לא החג, החג הוא שמיני עצרת, שמחת תורה זה נספחים לחג. בחוץ לארץ שישנם שני ימי חג, אז ביום הראשון הוא שמיני עצרת, ביום השני הוא שמחת תורה. כאן ברוך השם התכנס ביום אחד גם שמחת תורה וגם שמיני עצרת. איפה נמצא שמחת תורה? לכאורה בתחילת הפרשה, בהכנסת האורחים של אברהם אבינו, נמצא תחילת קבלת התורה. קבלת התורה נמצא שם. איפה נמצא שם? במדרש רבה, שמות רבה, פרשה כ"ח, מספר המדרש. כשעלה משה למרום לקבל את התורה, ביקשו מלאכי השרת לפגוע בו. משה רבינו עולה לקבל את התורה, אמרו מה לילוד אישה בינינו, מה מחפש פה ילוד אישה, ורצו לפגוע בו. עשה לו הקדוש ברוך הוא קלסטרין של פניו של משה דומה לאברהם. הקדוש ברוך הוא סידר שהפנים של אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא צר אותם על משה רבינו. אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכים, אי אתם מתביישים ממנו? מה אתם רוצים לפגוע במשה רבינו? אתם לא מתביישים? זהו שירדתם אצלו ואכלתם בתוך ביתו. אתם לא רואים שהפרצוף שלו דומה לאברהם אבינו? אתם הולכים לפגוע במישהו שאצלו התארחתם? נו, אם ככה המלאכים ראו את זה, לא נגעו במוישה רבינו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, לא ניתנה לך תורה אלא בזכותו של אברהם אבינו. כל מה שאתה קיבלת תורה זה רק בזכותו של אברהם אבינו, שנאמר לקחת מתנות באדם, ואין אדם אלא אברהם אבינו, שנאמר פסוק בספר יהושע, האדם הגדול בענקים. אם כן יוצא, על פי המדרש הזה, איך זכינו לקבלת התורה, איך משה רבינו קיבל את התורה? על ידי זה שהפרצוף שלו היה בצורתו של אברהם אבינו.
מתי הקדוש ברוך הוא לקח את הצורה של אברהם אבינו? באותו זמן שהמלאכים התארחו אצלו בבית. יוצא שאירוח המלאכים בביתו של אברהם אבינו היה פתיח לקבלת התורה, זה מה שכתוב כאן, ובזכות זה לא פגעו במשה רבינו. בא דעת כני מבעלי התוספות, פרשת השבוע, וכותב שלב נוסף, ויקח חמאה וחלב, מלמד שהאכילם בשר בחלב. אברהם אבינו לקח חמאה וחלב, ובן הבקר אשר עשה, אומר הספר דעת כני, מלמד שהאכילם בשר וחלב. וכשרצה הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, אמרו מלאכי השרת, נא אותך על השמיים, שמלאכי הקדוש ברוך הוא רצה לתת תורה לעם ישראל, אמרו המלאכים, תשאיר את התורה פה. למה? מה אנוש כתזכרנו, ובן אדם כתפקדנו, מה אתה נותן תורה לעם ישראל? יעברו עבירות, בשביל מה אתה נותן את התורה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה אתם מדברים על עבירות? אתם כשירדתם למטה, לא אכלתם בביתו של אברהם אבינו בשר בחלב, והתורה אומרת, לא תבשל גדי, בחלב אמו, אז מה אתם מדברים על עבירות? אתם בעצמכם ירדתם למטה, אכלתם בשר וחלב. נו, אומר יד הודו לו לקדוש ברוך הוא. המלאכים נסתמו הטענות שלהם, הנה, ירדו למטה, עברו עבירות. אומר הדעת שכנים לבעלי התוספות, והיינו דכתי בפרשת כיתיסו. זה מה שכתוב בתורה בפרשת כיתיסה, על פי הדברים האלה קראתי ברית עם ישראל. וכתיב לאלמיני, פסוק קודם כתוב, לא תבשל גדי בחלב אמו. על ידי הלא תבשל גדי בחלב אמו, על ידי זה קראתי ברית עם ישראל. זה הזכות שנתתי להם תורה. כיוון שרגע המלאכים אכלו בשר וחלב, אז זה נתן לי את האפשרות לתת תורה לעם ישראל, והשתקתי את טענת המלאכים. אלה הדברים שכותב הדעת כני מבעלי התוספות. יוצא, על פי מה שהקראנו עד עכשיו, שיש לנו כאן מה שנקרא פתיח לשמיני עצרת. אם אתה אומר ששמיני עצרת זה שמחת תורה, מסיימים את התורה, פרשת וזאת הברכה, מתחילים פרשת בראשית, איפה זכינו לקבל את התורה? בסוכה של אברהם אבינו, בבית של אברהם אבינו, ברוח המלאכים, אצלו בבית, התארחו המלאכים, והקדוש ברוך הוא יכל לצור את קלסתר פניו של מוישה רבינו בצורתו של אברהם אבינו, חוץ מזה נתן להם בוסו וחולוב, אז שם התחיל קבול הסטוירו, נו, השמחת תורה לפרשת ויירו, יש לך איזה שנקודת חיבור, אבל היום הזה לא נקרא שמחת תורה, אתה לא אומר ותיתן לנו השם אלוקינו את יום שמחת תורה, ותיתן לנו השם אלוקינו את יום שמיני עצרת החג הזה. נו, אני שואל את השאלה, איפה נמצא שמיני עצרת בחומש? איפה הוא נמצא בפרשה? אז נלך לחפש את שמיני עצרת. הטור מביא ממרה בשם אחי ורב רב יהודה. אמר לי אחי, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות. פסח כנגד אברהם, פרשת השבוע, לושי ועשי עוגות, פסח היה. שבועות כנגד יצחק אבינו, גם זה פרשת השבוע, עקדת יצחק, הקדוש ברוך הוא לקח את שני הקרניים של העיל, והעלה אותם למרום, ותקע בקרן אחת, הוא תקע בה במעמד הר סיני, שנאמר וכל שופר הולך וחזק, וקרן שנייה עתיד הקדוש ברוך הוא לתקוע בה בעזרת השם, בקרוב בימינו, כמו שנאמר, תקע בשופר גדול לחירותנו. אז הקרניים של העיל, הקדוש ברוך הוא תקע איתם במעמד הר סיני, אז חג השבועות כנגד יצחק אבינו, חג הסוכות כנגד יעקב אבינו, נקרא בעזרת השם עוד כמה שבועות, פרשת וישלח, ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. אז חג הסוכות כנגדו. רבותיי, אמנם אלה שלושת הרגלים, אבל מעניין שבגמרא, במסכת סוכה, אומרת הגמרא ששמיני עצרת רגל בפני עצמו. חז"ל לא אומרים הוא חג, הוא נקרא רגל בפני עצמו. אומרים בו שהחיינו, יש לו דין של רגל, אף על פי שאנחנו אומרים בשלוש פעמי רגלנו, אבל גם הוא נקרא כרגל, אומרים בו שהחיינו הרי, הוא נחשב כחג. אומר הספר הקנתי, תדע לך, ששמיני עצרת הוא כנגד דוד המלך. שמיני עצרת הוא כנגד דוד המלך. הטור הרי מביא שפסח כנגד אברהם, ושבועות כנגד יצחק, וסוכות כנגד יעקב, שמיני עצרת הוא כנגד דוד המלך. מה המשמעות של הדבר? ידוע לכולם ששלושת הרגליים של המרכבה מכוונות כנגד שלושת האבות, אבל יש עוד רגל, יש רגל רביעית, ולמי שייך את הרגל הרביעית? דוד המלך, שנאמר דוד המלך הוא רגל רביעי שבמרכבה. אומר המגל לעמוקס פרשת ויסחנון, שמרכבה שלמה בגימטריה אברהם יצחק יעקב דוד, שהם ארבע רגלי המרכבה. אם ככה למדנו מכאן יסוד, שדוד המלך הוא כנגד שמיני עצרת. איפה דוד המלך נמצא בפרשה?
בתוך המערה של סדום, שם נמצא דוד המלך. למה דוד המלך נמצא במערה של סדום? כי דוד המלך נולד, יצא ממואב, כמו שאנחנו יודעים, הוא היה צאצא של רות, ורות הייתה מואביה, וכל היסוד, כל היסוד של האומה הנקראת מואב, נוסד במערה של סדום עם בנותיו, עם לוט עם בנותיו, אלה הדברים שמופיעים בפרשת השבוע. אז אם אנחנו מחפשים בפרשת ויירו את דוד המלך, מצאתי דוד עבדי, והכן מצאתי אותו, אומרים חז"ל, בסדום, כך מופיע בחז"ל. כדי להתחיל לבאר את הדברים, נפתח ברצות השם יתברך בקטע ממדרש. המדרש בא להסביר את הפסוק שמופיע בסוף פרשת בראשית. אני לא נכנס עכשיו לבאר את הפסוק הזה, רק בכללותו, ונוח מצא חן בעיני השם. על הפסוק הזה, ונוח מצא חן, דורשים חז"ל, מה זה המילה מצא? מצא זה לשון של מציאה. מצא זה הכוונה מלושן מציאה. אז חז"ל שם שואלים, מה זה מצא חן? שם, במהלך המדרש הזה, ממש בקטע האחרון של המדרש, אומר המדרש בראשית רבו חפתת. אומר רבי סימון, שלוש מציאות מצא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מצא שלוש מציאות. אברהם אבינו, דכתיב ומצאת את לבבו נאמן לפניך. דוד המלך, דכתיב מצאתי דוד עבדי בשמן קודש משכתיב, פסוק בתהילים. ישראל, דכתיב כענבים במדבר מצאתי ישראל. אלה שלוש מציאות שחז"ל הקדושים אומרים שמצא הקדוש ברוך הוא. מצא את אברהם, מצא את דוד, מצא את ישראל. שם על המדרש ישנם כמה מבארים, אחד המבארים נקרא בשם יפה תואר. זה שמו יפה תואר, ויש גם פירוש של המהרזו. שני מפרשים במדרש רבה. שואלים שניהם, מה שייך לומר מציאה? מצאתי דוד עבדי, מצאתי את לבבו נאמן לפניך. מה זה המושג הזה של מציאה? מציאה ידוע לכולם, זה דבר שבא בהסך הדעת, כך גם אומרת הגמרא בסנהדרין. שמציאה בא בהסך הדעת, מציאה עקרה ומשיח, אומרת הגמרא, באים בהסך הדעת. אז מה זה פירוש הדבר מצאתי? אומר המהרזו, מציאה באה כשאתה הולך ברחוב ואתה מוצא 50,000 דולר בתוך פח אשפה. זה מציאה, אתה בא לשפוך את האשפה ואתה מוצא בתוכו שקית, בתוכו 50,000 דולר. לא ציפית שבפח אשפה תמצא 50,000 דולר, נכון? או אתה מחפש יהלום, אתה מוצא את היהלום בבורסה, בדרך כלל יש יהלומים. אבל אם אתה מוצא את היהלום בתוך שוק מחנה יהודה, זה נקרא מציאה. לא תכננת שתמצא שם יהלום, תכננת שתמצא שם מלפפונים. אתה בא ומוצא יהלום, זה מציאה. אומר הספר מהרזו באותו דבר יפה תואר, רק יפה תואר יותר בהרחבה. אומר היפה תואר, זה שאברהם אבינו יצא ממקום של יצרן עבודת פסילים, זה מציאה. זה לא דבר שאתה חושב שזה יכול לקרוא, שמתוך שיא התאומה, יצרן של עבודה זרה, יצא אברהם אבינו. זה לא הגיוני. חז"ל הקדושים אומרים, מי ייתן טהור מתאמה לא אחד, אומרים חז"ל, זה אברהם אבינו שיצא מתוך התאומה, יצא מתוך תרח. אם אברהם אבינו יצא בבית של פלח, אדם פשוט, עובד אדמה, בסדר גמור, זה לא מפריע. אבל של גדול המאמינים, האבא של האומה הישראלית, יצא מתוך יצרן של פסלים, זה דבר שהוא לא הגיוני, זה דבר שלא נתפס. זה מציאה, לא הייתי מאמין ששם יימצא, מצאת את לבבו נאמן לפניך. זה מציאה. זה שמצאו את כלל ישראל, אומר היפה תואר, שמצאו אותם בתוך ממתת שערי תומה, לקחת לו גוי מקרב גוי, שעם ישראל היה שקוע בממתת שערי תומה, וחז"ל אומרים שהיו צריכים להוציא אותם, כמו לידה מחדש, לשמוט את העובר ממעי בהמה, כך היו צריכים לעם ישראל, היו שקועים במצרים, כמו שעובר עגל נמצא בתוך הרחם של הפרה, כך היו צריכים לשמוט אותם החוצה. נו, לעשות כזה מעשה, זה נקרא מציאה, מי חשב על זה? דוד המלך, למצוא אותו בסדום, בתום המקום הכי טמא בעולם, המקום הכי מושחת בעולם, משם יצא נעים זמירות ישראל, זה דבר שהוא נגד ההיגיון. זה מציאה, מצאתי דוד עבדי. שואל המדרש, מאיפה אתה לוקח את זה שזה מציאה? הרי בתורה זה לא כתוב, איפה אתה לוקח שזה מציאה? אומרים חז"ל. כתוב בפרשת השבוע שהמלאכים אומרים ללוט, קום קח את אשתך ושני בנותיך הנמצאות.
למה כתוב שני בנותיך נמצאות? אם הן לא נמצאות הוא לא יכול לקחת אותם. הם חייבים להיות אם הוא רוצה לקחת אותם. קום קח את שני בנותיך, מי שרוצה לצאת שיצא. למה צריך לומר הנמצאות? אומר הטוביה בר יצחוק, שתי מציאות. הנמצאות הן מלשון של מציאות, יש כאן מציאה. מה המציאה? רות המואביה ונעמה האמונית. אלה שתי המציאות שיש כאן, רות המואביה שהיא עשתה ממואב, ונעמה האמונית, זאת הייתה האימא של רחבעם בן שלמה, התחתנה עם שלמה, וממילא אלה שני הפרידות הטובות, שני המציאות. אומר רב יצחוק, ממשיך המדרש ואומר, מצאתי דוד עבדי בשמן קודש משכתיו, איכן מצאתי אותו? בסדום. דוד המלך נמצא בסדום. עד כאן הדברים. באים המפרשים ושואלים שאלה, ואני רוצה ברשותכם לעמוד על השאלה, גם שלפני שנים כבר עסקנו בה, אנחנו רוצים ללכת בכיוון אחר. כל המפרשים שואלים על הפסוקים הראשונים בפרשה. אברהם אבינו מגיעים לבית שלו שלושה מלאכים. מי הם המלאכים? אז הגמרא במסכת בבא מציע אומרת, מלאך אחד נקרא רפאל, בא לרפא את אברהם, מלאך אחד נקרא בשם מיכאל, בא לבשר לשרה, ומלאך אחד נקרא בשם גבריאל, בא להפוך את סדום. שואלת הגמרא, בשביל מה צריך שלושה מלאכים? אומרת הגמרא, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות, אז לכן כל אחד עשה שליחות אחת. שואלת הגמרא, הרי מצאנו שבאו שני מלאכים לסדום. אם באו שני מלאכים לסדום, אתה רואה שיש מלאך אחד שעשה עוד עבודה. איזה עוד עבודה? אז כאן יש חלוקה בין הגמרא לבין המדרש. בגמרא כתוב שמיכאל הלך להציל את לוט, זה כתוב בגמרא. במדרש כתוב שמי שבא להציל את לוט היה רפאל. רפאל הוא עשה את השליחות, הוא זה שריפא את אברהם, ובהמשך, מה הוא עשה את ההמשך? הוא גם בא להציל את לוט. מה הקשר בין שניהם? כי זה אותו שליחות, יש מה שנקרא רכב חילוץ והצלה, נכון? רפואה והצלה זה משהו מוגבר. אז הוא בא לרפא את אברהם וגם להציל את לוט, זה אותו שליחות, זה אותו קו מהלך. יש כאלה שאומרים שזה דווקא מיכאל בא להציל אותו, וכאן שואלים המפרשים מה הקשר בין הבשורה לשרה לבין המערה בסדום. טוב, אלה הדברים שקשורים אלינו ואנחנו בעזרת השם רוצים לבאר אותם בהמשך. כדי להעביר את יסודם של דברים נתחיל ברצות השם בדברי הארי הקדוש. אז בשנים עברו הבאנו דברי החידושי הארים שם בגמרא במסכת בבא מציע. אומר החידושי הארים שהמלאך, השאלה הגדולה, למה היה צריך את המלאך גבריאל שיבוא? זו השאלה שכולם שואלים, לשם מה הגיע גבריאל לביתו של אברהם אבינו? הוא הרי הולך להפוך את סדום, תחכה בצומת סדום עד שהשניים יגמרו את השליחות שלהם, יגיע או רפאל לקחת את לוט או מיכאל לקחת את לוט. למה אתה צריך לבוא לביתו של אברהם אבינו? מזומן יש גם בלעדיך, יש את מיכאל ויש את רפאל. אם אברהם אבינו יש מזומן, יעשו זימון גם בלעדיך, מה אתה צריך שגבריאל יבוא, שיחכה בצומת סדום, ומתי שיגיע המלאך שבא לחלץ את לוט, יבוא לשם, בשביל מה הוא בא? שאלת החידושי הערים ועוד כהנה וכהנה מפרשים. הבאנו את החידושי הערים שאמר שהחידוש הזה שלא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם, שאיש דרכו לקדם ואישה אין דרכה לקדם, נלמד באוהלו של אברהם אבינו. למה? כיוון שאם שרה הייתה יוצאת החוצה לקבל פני האורחים, סימן שאישה דרכה לקדם. אם אישה דרכה לקדם, אז אין לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם, כי אז אתה רואה שאישה דרכה לקדם. בזה ששרה אימנו לא יצא לכבודו, לכבודם של המלאכים, סימן שאישה אין דרכה לקדם. אם אישה אין דרכה לקדם, אז אפשר לדרוש, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה. אלה הדברים שאומר החידושי הערים, ולפני כמה שנים דיברנו על זה בהרחבה, אין צורך לחזור על דברים שכבר אמרנו. בא הארי הקדוש בספר הליקוטים בפרשת השבוע ואומר דבר נפלא. הוא שואל שאלה אחרת לגמרי. למה צריכים להביא שלושה מלאכים ביחד? בשביל מה? אברהם אבינו בגיל 99, בשלישי למילה, קדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה כדי שלא יפריעו לו. אברהם מצטער שלא באו אורחים. בסדר, תשלח את רפאל לרפא אותו. צריך דווקא שיהיה אורחים, מה זה ברבים? אם יש אורח אחד אתה לא מקיים מצווה, יבוא רק רפאל, שלום על ישראל. יטפל אברהם אבינו ברפאל, ילך הביתה, יש הכנסת אורחים, קיים את המצווה, הכל בסדר גמור. צריך לבשר לשרה? שבוע הבא יבוא אורח ויבשר לשרה
למה הם צריכים לבוא כולם ביחד? מה יש כאן במשלחת הזאת של מיכאל ורפאל וגבריאל? בשביל מה הם באים? אז החידושי הערים שואל למה גבריאל בא, הוא גם שואל למה מיכאל בא. אחד שיבוא, רפאל לרפא את אברהם, ונגמר הסיפור. למה צריך להביא גם את מיכאל לבשר לשרה? וכאן הוא הולך במהלך נפלא לבאר את הדברים, ונראה, לא נקריא את כל הדברים שלו בפנים, כי הם מאוד מאוד ארוכים, נאמר רק את היסוד בסייעתא דשמיא. כותב הארי הקדוש לומר דבר נפלא, דע לך שכל הנשמות עד אברהם אבינו שייכות לעולם שנקרא תוהו. הגמרא במסכת עבודה זרה, דף ט', אומרת הגמרא, 2,000 שנות תוהו, 2,000 שנות תורה, 2,000 שנות משיח. ממתי מתחילים להיווצר הנשמות ששייכות מה שנקרא לשורש עם ישראל? מאברהם אבינו ואילך, אחרי הברית. עד הברית קראו לו אברהם. אלה תולדות השמיים והארץ לא באברהם, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, בהיברם באברהם. רק מתי שהוא הפך להיות אברהם, רק אז אתה יכול להתחיל לכנות את עם ישראל בשם עם ישראל. למה? כי רק מי שנולד אחרי שקוראים לו אברהם, הוא יכול לחשב חלק מעם ישראל. מי שנולד שעוד קוראים לו אברהם, שזה ישמעאל, הוא לא שייך לשום דבר, הוא שייך לעולם התוהו. אלה ששייכים לאלפיים שנות תורה, אלה ששייכים לאברהם אבינו, אומר הארי הקדוש, זה רק אלה שנולדו אחרי הברית. אחרי הברית אפשר לקרוא אברהם, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם. אומר הארי הקדוש, רק אחרי הברית התחיל קיום העולם, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברם, שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הברית הזאת שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם אבינו, בברית המילה יצווה את אברהם אבינו, כי זה כאדם שעבורו נברא העולם. אלה תולדות השמיים וארץ בהיברם. אומר הארי הקדוש, ובא מלאך נוסף לבשר לשרה שיוולד יצחק. ומיצחק ואילך נקראים זרע אברהם אבינו. ישמעאל לא נקרא זרע אברהם. מי נקרא זרע אברהם? יצחק אבינו. למה? כי יצחק אבינו נולד רק אחרי ברית המילה. בא מלאך להגיד לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. יצחק יקרא לך זרע, מהרגע שמלת את עצמך, יצחק נכנס לגדר של זרע אברהם אבינו, ואצל יצחק אבינו תמון כל העם ישראל נמצא אצלו. השלב הנוסף, אומר הארי הקדוש, גם יש משיח בעולם. ממתי מתחיל המשיח? המשיח מתחיל כבר מהתחלת הבריאה. כתוב, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, אומרים חז"ל, זה רוחו של משיח. רוחו של המשיח הזאת הסתובב בעולם. איפה הוא ירד לעולם? הוא ירד לעולם דרך לוט. בסדום, שם הוא יצא החוצה. איפה הוא יצא החוצה? במערה. כאשר לוט בא על בנותיו, ושם מואב נולד ראשון, מואב הוא שייך למלך המשיח. הוא אומר, הארי הקדוש, עכשיו תבין למה באו שלושה מלאכים, ונצרף לזה את המדרש. מה אומר המדרש? שלוש מציאות יש לקדוש ברוך הוא בעולם. מי עם המציאות שיש לקדוש ברוך הוא בעולם? אברהם אבינו, שנאמר, מצאת את לבבו נאמן לפניך. ישראל, שנאמר, כי הענבים במדבר מצאת ישראל. וחוץ מזה נאמר אצל דוד המלך, מצאתי דוד עבדי. אומר הארי הקדוש, כאן באו שלושתה ביחד, כי שלושתם המלאכים האלה מייצגים את המציאות. אחד בא לרפא את אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. אחד בא לבשר לשרה, זה מצאתי ישראל במדבר, זה החלק הזה. והחלק הנוסף של סדום, זה החלק של דוד המלך בסדום. אז שלושת המלאכים האלה, אומר הארי הקדוש, מייצגים את שלושת המציאות שעליהם מדבר המדרש רבה בסוף פרשת בראשית. אם ככה יוצא שדוד המלך הורתו במואב, הורתו בסדום, הורתו במערה הזאת שהייתה בצוהר, במקום שנקרא צוהר, המקום הזה שם הורתו של דוד המלך. אז אנחנו קצת רוצים לעסוק בעניין הזה ולהגיע ממנה למה שהתחלנו לדבר בשבוע שעבר, ונסגור אותו השבת. המלאכים מגיעים לביתו של לוט, אומרת התורה בפרשת השבוע, ויבואו שני המלאכים סדומה. מתי? בערב. למה הם חיכו? הם חיכו עד שאברהם אבינו יעמוד בתפילה, אולי התפילה שלו תתקבל ולא יצטרכו להפוך את סדום. אחרי שאברהם אבינו ניסה, אולי יש 50, אולי 45, 10, התפילה לא התקבלה, אברהם שב למקומו, והמלאכים קיבלו אישור ללכת להפוך את סדום. אומרת התורה, ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. בערב חושך, רוב האנשים כבר יושנים, נו, ולוט יושב בשער סדום.
מה הוא עושה בשער סדום? הוא לא היה בהפועל סדום. מה הוא עושה בשער? הוא גם לא היה שין ג', מה הוא מחפש בשער סדום? אומר רש"י, אותו יום מינו אותו שופט. שואל השפתי חכמים, מי אמר לך שהוא היה שופט בסדום? כתוב שיושב בשער, בשער יכול להיות גם שין ג', יש כל מיני תפקידים שיושבים בשער, יכול להיות שלו כובע מצחייה מחברת השמירה, ויש לו אקדח שלא יורה, והכל בסדר גמור, מה הבעיה? מי אמר לך שהוא היה שופט? מאיפה אתה לוקח את זה? שאלה מאוד יפה של השפתי חכמים, אבל השפתי חכמים מצא לנו עוד מישהי שיושב בשער, במקרה הוא נכד של אותו שער הזה, איך קוראים לו? הוא בועז עלה השער, הוא בועז עלה השער וישב שם, והנה הגואל עובר, למה עלה השער? אומרים חזל, כי שם מקום הסנדרין, הסנדרין יושבים בשער. אני לא יודע למה השפתי חכמים היה צריך להפליג עד בועז, יש לנו פסוקים בתורה, שופטים ושוטרים, תיתן לך חוד שעריך, אז אתה יודע מה עושים בשער. אומרת התורה, מביאים את אל זקני העיר השערה, אתה מוצא שוב פעם שהם יושבים בשער, למה צריך ללכת לבועז? התשובה היא כי הוא רצה לחבר את השער של בועז עם השער של לוט, הם שניהם מחוברים לאותו שער. השער הזה שישב שם לוט בשער, אחרי זה בא נכד שלו שבסוף לקח את הנכדה שלו שנקראת רות המואביה, וגם הוא עלה על השער, ותכף אנחנו נראה אם נספיק נדבר על זה גם מה הקשר בין שני השערים האלה. טוב, הוא מגיע לסדום ולוט יושב בשער, לילה, מה עושה שופט בלילה בבית משפט? היה דיון לילי דחוף, מה קרה, מה הוא עושה? הם באו לסדום בערב, הוא ישב לכתוב את הפסקי דין. כמה זמן הוא היה שופט? כמה זמן הוא שופט? יום אחד. אותו בוקר מינו אותו להיות שופט, נו, אז לא יפה על היום הראשון להתפלח, אז הוא נשאר שם האחרון וכתב את הפסקי דין, יפה מאוד, ואז הוא מסתכל מהחלון ורואה שני מלאכים באים, יפה. שואלים חז"ל במדרש, כמה ערכאות שיפוטיות יש בסדום? יש מחלוקת בין הגמרא לבין המדרש. בגמרא ישנם ארבע, אומרת הגמרא, שקראי, שקרוראי, זייפי ומצלידינה, ארבעה ערכאות. במדרש יש חמש, קץ שקר, רב שקר, רב מסתדין, רב נבל וקלה פנדר. נו, ברוך השם, חמש מערכות, אחד זה השלום, אחד זה המחוזי ואחד זה העליון. טוב, אחד שקר, אחד רב שקר ואחד קלה פנדר. מה זה קלה פנדר? זה גונבים בני אדם, זה נקרא קלה פנדר. טוב, עד כאן הדברים. נו, נפלא ביותר, אז יש חמש ערכאות שיפוטיות בסדום. נו, נפלא. אומר המדרש, ולוט ארכי דיינים שבכולם. באותו יום לא מינו אותו לשלום, מינו אותו לנשיא הבגץ, לא פחות ולא יותר, קיבל הקפצה, דילג על השלום, דילג על המחוזי, דילג על רב קרב שקר, קט שקר, שקרירי ברירה, אשר למעלה, נשיא הבגץ, לא פחות ולא יותר, זכה לוט על המקום, לא עבר שום דבר, מקפצה. אומרים חז"ל, שהיה אומר להם דברים שהם ערבים להם, היה אומר להם, וואה, זה השופט, פסקת טוב הפסיקה שלך. היה אומר לו, הלו לוט, אנחנו נשדרג אותך. לא יודע מה שייך לשדרג אותו, הוא כבר הנשיא של הבגץ, יכול להיות בכסף, הטבות אולי, טוב. אם היה אומר להם דברים שלא נשמעים, זה לא נשמע מה שאתם פסקתם, היו אומרים לו, אחד בא לגור וישפוט שפוט? מי אתה? אתה כולו התחלה, אתה כבר אומר מה? תגיד שאנחנו בסדר, מה אתה אומר שאנחנו לא בסדר? כמה זמן בסדר, לא בסדר, כמה זה לקח? כולו יום אחד, יום אחד, מהבוקר עד שלוש, בשלוש כבר סוגרים את הבית משפט, בארבע נגיד, אם יש הערכה או משהו, גמרנו כמה זמן, הוא הגיע בערב, פסח היה, מתי השקיע? בשבע, נו, אז הוא כתב עוד שלוש עוד פסקי דין, למחרת כבר לא היה כלום, למחרת כבר הפכו אותה, וגמרנו, אין שום דבר, שום זכר, אין תמונות בבית המשפט מנשיא בית המשפט העליון, אין שום דבר, ביום אחד והכל נחרב, גונש מתניש. עד כאן הדברים. בא ספר סוכת דוד ושואל כמה שאלות, ואני רוצה להוריד את השאלות לימים שלנו. אנחנו אולי את השאלות שלו לא כל כך נבין, כי הוא מדבר על דברים בסדום. אנחנו רוצים ללכת למשהו שהוא יותר גרוע מסדום. בוא נראה. הוא שואל שאלה, איך יכול להיות שממנים נשיא בית המשפט העליון מישהו שהוא לא מהחונטה? הרי בית משפט העליון זה מבצע של חבר מביא חבר, אתה לא יכול להיכנס לשם. אתה צריך שיהיה לך קודם חמש פסיקות נגד חרדים,
חמש פסיקות נגד מתנחלים, עשר פסיקות נגד הימין, שמונה פסיקות בעד ערבים, יש סדר. עד שאין לך בארסנל, יש לך כך וכך משפטים, שאיך אומרים, פסקת נגד חרדים ונגד השבת, ונגד כל דבר שריח יהדות נודף ממנו, אחרי שעשית את הכל, וברוך השם, יש לך אצבעות על כל תיק, אתה בסדר גמור, או, עכשיו אפשר לקדם אותך לבגץ, עכשיו אפשר לרומם אותך לאיזשהו ארכיה. על המקום נשיא בית המשפט העליון, בלי שיש לו שום פסיקות, נגד הדת, משהו, נגד משהו שיהיה, משהו שזה, אני לא מדבר שהוא לא מנוי על עיתון הארץ. אם הוא לא מנוי על עיתון הארץ, איך הוא יכול להיות בשופט בבגץ? הרי צריך שאנשים חושבים. מי שלא חושב, אז הוא לא קורא. רק החושבים קוראים עיתון הארץ. הוא לא מנוי על עיתון הארץ, איך יכול להיות שהוא שופט בבגץ? הדברים האלה לא מובנים. אלה השאלות של הסוכת דוד, ואני רוצה לשאול שאלה יותר קשה. לוט, הרי הוא אב שקול. לוט הוא אב שקול כתוצאה מהבגץ הזה. למה? שהבת שלו הביאה אוכל לעני, ועברה על סעיף 137 מקף 27 תפשין למד, עברה על החוק הזה, ועברה על החוק שאסור לתת אוכל לעניים, מה עשו לה? שרפו אותה, על פי דעה אחת, על פי דעה שנייה מה עשו לה? מרחו אותה בדבש, שמו אותה לחומה, באו דבורים והקצו אותו, נו נפלא ביותר. אז אתה הולך להיות חבר בבית משפט, שהאם הוציאו להורג את הבת שלך. אתה איתך מוכן להיות חבר בבגץ כזה, ששם אתה נשיא בית המשפט העליון, שההרכבים שמתחתיך קבעו על הבת שלך שתשרף על פי דעה אחת, או שימרחו אותה בדבש, שישים אותה לחומה. אתה מוכן ללכת לתת להם גיבוי? אתה שפוי או מה? אפילו אם אתה גר בסדום. חוץ מזה, איפה מצאת בן אדם שנהיה שופט, בלי שהיה קודם כל שופט בקטן, עולה לבינוני, עולה ישר על המקום, תראה איזה רקוד של עשייה, שפטת משהו, ישבת כבורר, עשית משהו במערכת המשפט. הקפצה כזאת, מגוניש, מאיפה, מאפס, מגיע אשר למעלה, שופט, לא פחות ולא יותר, באותו יום מינו אותו. שאלה יותר קשה, למה לא נתת לו כמה שבועות שיהיה שופט? אותו יום מינו אותו, אותו יום חיסלו אותו, תן לו עוד כמה זמן, חודש, חודשיים, לעשות עשייה, יקבל תעודות, יהיה. חוץ מזה, איך אפשר למנות שופט בגז? שהדוד שלו חרדי, זה לא נורמלי. הדוד של אברהם אבינו חרדי, אתה הולך למנות שופט עליון עם דוד חרדי? השם ירחם, זה הרי הפוך על הפוך. איך אתה לוקח אחיין שלו, אחיין של דוד חרדי, אברהם אבינו, האולטרה חרדי שישנו בעולם, אותו ממנים, את האחיין שלו ממנים, איך זה הולך דבר כזה? פלא מופלא מה שהולך כאן. טוב, בא המלבים ובא לעקדה בשער 20, ומדברים קצת על סדום. מה היה סדום? אומר הנביא, ויד אני ואביון לא החזיקה. הבעיה העיקרית של סדום הייתה, שהייתה להם החלטה לא להחזיק יד אני ואביון. אני לא נכנס, הרי אין בשבע מצוות בני נוח, אין מצווה להחזיק יד אני ואביון. אין מצווה בשבע, אבל הרמב״ם כותב, רבינו ניסים גאון כותב, שיש דברים שהשכל מבין אותם, אתה לא צריך להפעיל תורה בשביל זה. השכל מבין, אדם שעומד אין לו מה לאכול, אתה נותן לו פרוסה לחם. זה לא צריך שזה חוק, השכל האנושי מבין, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, כך אומר רבי ניסים גאון, זה דברים שההיגיון מבין אותם, אז על זה לא צריך לחוקק חוק. אבל מה לעשות, שאנשי סדום חוקקו חוקים, שמה? שמי שנותן צדקה, או מי שיתפס נותן אוכל לעניים, יישרף, לא פחות ולא יותר, ישרפו אותו, אם לא ישרפו אותו, ימרחו אותו בדבש. והגמרא מביאה שתי דוגמאות, השאלה מי עשה מה, אם הבת שלות מרחו אותה בדבש, או הבת שלות ישרפו אותה בכיכר, יש כמה וכמה דעות, נפלא ביותר. כשאותה אישה שרפו אותה, אמרה, אלוקי אלוקי העולם, עשה משפטי ודיני מאנשי סדום, ואתה צעקתה לפני כיסא הכבוד, לשון הפרקי דרבי לזר. פירוש הדבר, שאותה אישה ששרפו אותה, כך אומר הפרקי דרבי לזר, אותו אישה ששרפו אותה, צעקה לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלנו, נתתי צדקה, שורפים אותי, על מה? שנתתי פרוסת לחם לעני, על זה שורפים אותי? עולם חסד יבנה, צעקה אישה. הצעקתה באה אליי לפני כיסא הכבוד, אמר הקדוש ברוך הוא, ירדנה והרה, הצעקתה באה אליי. עד כאן הדברים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם הצעקתה, זה שהיא נתה פרוסה לעני, לכן שורפים אותה, אהפוך יוסדותיה למעלה ופניה למטה.
אני אהפוך את כל ארבעת הערים הפוך, אני ארים אותם, לא אשטוף אותם במים, לא מים שיטפונות כמו דור אנוש, לא אתן להם מבול, אני פשוט ירים אותם הפוך. וכל המפרשים אומרים, למה אתה צריך הפוך? תוריד קצת מים, שכולם ימותו במים, זה הרבה יותר קל. להרים את הערים האלה, להפוך אותם. שואלים המפרשים, מה מונח כאן בהריגה הזאת? טוב, ממשיכים חז"ל, שהייתה אישה נוספת, שלא ששרפו אותה, מרחו אותה בדבש, ושמו אותה על החומה, ובאו מיליוני דבורים, עקצו אותה. השם ירחם, שיגעון של מוות. אבל ראיתי שמופיע בכמה ספרים, ובראשם בספר שנקרא מעיין השבוע, שבא להסביר מה מונח בעונש הזה. מה העונש הזה? אומר, פשוט מאוד. הם רצו להראות שהם לא נגד עניים, הם בסופקה בעד עניים. אלא מה? כשאני אחד בא זה לא נורא, אבל אם באים להקה, זה כבר סכנת נפשות. פירוש הדבר, כשאני אחד מגיע זה בסדר, הבעיה היא שהיא מגיע אני אחד, הוא מודיע לכולם שפה יש ברקוביץ שאחד נותן כסף, ואז הם כבר באים במיניבוס. הם באים במיניבוס, נכנסים אחד אחד, וזהו, יש חגיגה. אמרו, תשמע, דבורה אחת או קצת זה לא נורא, נכון? אבל אם באים להקה של דבורים, זה כבר סכנת נפשות. זו הייתה המטרה שלהם, כך הוא כותב, נפלא ביותר. אומרת הגמרא, ומיטה אחת הייתה בסדום. בסדום הייתה מיטה, שאם היו תופסים מישהו שישן בגן העירוני, הרי הם מגיעים עניים, לא נותנים להם לישון, כסף לבית מלון אין שם, כי בית מלון עלה שם חדר ליום 1,500 דולר, אז מי יש כסף לממן את זה? אז איפה הם ישנו? בגן העירוני. ישנו בגן העירוני, הייתה חוליה בפיקוח הגן העירוני. כשתפסו בן אדם אחד יושן בגן העירוני, הביא אותו למיטת סדום. מה יש במיטת סדום? מי שהיה ארוך מדי, חתכו לו רגליים. יצא משם כבר עם עגלה. מי שהיה קצר מדי, גם הוא יצא עם עגלה. למה? הייתה שם חוליה שמתחה אותו. אם הוא היה קצר, היו מותחים אותו. אומר הספר היושור, שלוש תפסו אותו מהראש, שלוש תפסו אותו מהרגליים, או שהראש יצא מהמקום, או שהרגליים יצאו מהאגן. הוא בכל מצב יצא עם עגלה והלך הביתה. בכל מצב, אם הוא היה ארוך, חתכו לו, אם היה קצר, מתחו אותו. בכל מצב יצא מה שנקרא שבור בכל לבריו. טוב, פעם אחת נזדמה לשם אליעזר עבד אברום. אליעזר עבד אברום הגיע, והוא ידע ששם במקום הזה ישנם אנשים רעים, שמשכיבים אנשים על המיטות ולא נותנים אוכל. אז מה הוא עשה? הוא לא נשכב בגן העירוני, הוא ישב. ישב, לא ישן. כל הבעיה שהחוק אומר, מי שיושן בגן העירוני, על הזה נשכב על הספסל, הוא לא נשכב, הוא ישב. אמרו לו, כבודו, למה אתה לא שוכב? אמר שם אחד, אמר, למה כבודו לא ישכב קצת לנוח? אמר, לא, לא, אני לא יושב, מאז שאימא שלי עליה השלום נפטרה, נדרתי נדר שאני לא יושן על המיטה, אני רק יושב ונרדם בישיבה. טוב, אז הוא עבר את הלילה בשלום, אי אפשרה לתפוס אותו, ועזבו אותו, אבל הוא היה רעב. למחרת בערב היה חתונה בסדום, אי אפשר היה להזמין אנשים חיצוניים, רק תושבי המקום, אנשים חיצוניים רק באישור של העירייה. מי שנבדק שהמצב הכלכלי שלו טוב, הוא לא התיישב פה, רק הוא קיבל ויזה כניסה לסדום, גם הוויזה הייתה מוגבלת לזמן קצוב, עד אחרי השבע ברכות. נו, הוא הסתנן פנימה, הוא נכנס, הוא מגיע לחתונה. דבר ראשון שואלים אותו, הוא מתיישב על כיסא, מי הזמין אותך? הוא אמר, אתה. הוא ברח, למה? כי מהר שהוא הזמין אותו, היו שורפים אותו. אז הוא מיד ברח משם. האחד אחר אומר לו, מי הזמין אותך? אומר לו, אתה. גם הוא ברח. אומר את הגמרא, בסוף הוא נשאר עם שולחן בלי אף אחד, כולם ברחו. היה לו מה לאכול, אף אחד יותר לא ניגש עליו. למה הוא יצרוק עליו? אומר, אתה הזמנת אותי. אתה הזמנת אותי, שרפו אותו. אז כולם ברחו, השאירו אותו שם לאכול. ככה יצא אליעזר עבד אברהם, גם אכל, גם ישן, וגם יצא בשלום בלי פגע. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ברשותכם קצת להיכנס לעניין הזה. תגידו לי, זה אנשים נורמליים שאלה שגרים בסדום? אנשים נורמטיביים, מהלכי על שניים, עם שתי עיניים במרכז ומוח בקודקוד, אלה אנשים שאיבדו את שפיות השכל שלהם. לחוקק חוק נגד עני, לחוקק חוק נגד אורחים, זה משהו לא נורמלי. אני מבין שאתה לא רוצה לתת מכספי ממשלה. הבנתי. מחוקק חוק, אין ביטוח לאומי. לא נותן ביטוח לאומי. אין עזרה סוציאלית, אין השלמת הכנסה ואין הכנסה מושלמת. שום דבר לא. מי שמרוויח יש לו כסף, לא מרוויח אין לו כסף. אתה יכול למנוע ממני לתת צדקה? אני, מה אני לקחתי ממך? אני ברוך השם יש לי כסף ואני רוצה לתת לעני 100 שקל. אתה תמנע ממני? למה? מה קרה? על מה ולמה?
יש אורח רוצה להתארח אצלי, אני נותן לו מיטה, אתה תבוא תהרוג אותי, תשרוף אותי בכיכר העיר, אתה שפוי? מה זה הדבר הזה? אומר אמרים המפרשים, כן, הם לא היו מטורפים, הם היו מטורפים עם אידיאלים. זה היה אידיאל. מה האידיאל שלהם? הם אמרו דבר פשוט מאוד. תדעו לכם, שזה שאנשים לא עובדים, זה בגלל שנותנים להם צדקה. נותנים להם צדקה, זאת הסיבה שהם פרזיטים. אם לא היו נותנים להם צדקה, לא הייתה להם ברירה, הם לא ימותו ברעב. אם אין בסתיו שיל, ואין אוכל לעניים, ולא שום דבר, אין לו ברירה. למה עכשיו הוא לא עובד? הוא רוצה עבודה, מה שנקרא, מכובדת של 15 אלף שקל. אין 15 אלף שקל. יש עבודה של 5,000, 4,200, יש מה שנקרא שכר מינימום. אין עבודה. אז מה צריך שכר מינימום? אני יכול לעבוד כמה שעות ביום ולעשות שכר מקסימום. נכון? כמה עושה אני בבית הכנסת? כמה עושה? 500 שקל ביום, פחות או יותר. פחות או יותר. שיעשו הרבה יותר, למה לא? 500 שקל ביום, תעשו חשבון. 500 שקל ביום כפול 6, כמה נותן? 3,000 בשבוע, 12 בחודש, פרשה לא רעה, מה אני צריך לעבוד? בשכר מינימום, אני יכול לעבור בשכר מקסימום, אותו דבר, ואם אני בכותל המערבי, אני עושה 24,000, במפורט יוסף. נו, אתה לא מבין, למה צריך ללכת לעבוד? באו אנשי סדום עם אידיאולוגיה, אמרו, אנחנו רוצים לעזור להם, לצאת מתוך העוני, אנחנו נוציא אותם למעגל העבודה, אתם מכירים את הסגנון הזה, או שזה נקרא לכם, נשמע לכם רק מסדום? אנחנו נוציא אותם ממעגל העוני, נצרף את החרדים למעגל העבודה, נרומם אותם, שלא יחיו חיי רעב, הם יחיו חיי שובע, ניתן להם משכורות מצוינות שימותו ברעב, ניתן להם, רק שיצאו ממעגלי העוני. זה היה הקו של סדום, זה היה המהלך שלהם. אנחנו חס וחלילה נגד עניים, אנחנו בעד עניים. רק העניים האלה, באותו רגע שמתחילים להיות עניים, אז זה מה שנקרא ענף מתגלגל. אז הבן רואה שאבא מצליח במפורט יוסף, אז הוא ממשיך באותו דרך, בסייעתא דשמיא. אתם מכירים את אותו אני שעשה ככה ביד אחת, אחרי שבוע ראו אותו עם שתי ידיים. שאלו אותו מה זה, אז הוא אומר, אבא זיכרונו לברכה אמר לי, שעסק מצליח, כדאי לפתוח לו סניף. אז הוא אומר, נו, אנחנו פותחים סניפים לעניין הזה. אמרו, רבותיי, אנחנו לא נגד עניים, חס וחלילה, אנחנו בעד עניים. אנחנו בעד לחלץ אותם מהמצב הקשה שבו הם נמצאים. סייעתא דשמיא, איזה רעיון של סדום. רבותיי, אני רוצה לומר את היסוד של המלבים ושל הקיידס יצחוק בשער 20, אי אפשר לקרוא אותם, הוא ארוך מאוד, הקיידס יצחוק, אבל משהו אחד אנחנו רוצים להוציא מכאן. רבותיי, שבן אדם קמצן ולא רוצה לתת צדקה זה בעיה אחת. קמצן, יש דברים כאלה, אחד קמצן, יש דבר כזה. יש אחד שהוא קמצן וגם הילדים שלו קמצנים, לא נותנים צדקה. אתם מכירים את אלה שלא נותנים צדקה? אתה בא, אני, הוא לא ייתן לו צדקה, לא משנה מי הוא, לא משנה יש לו, הוא תמיד לא ייתן צדקה. ואם לא נעים לו, שבא אני, אז הוא עושה שמה ישראל ומסתכל כל הזמן אם הוא כבר הלך. עושה שמה ישראל ארוך עד שיוצאת נשמתו של העני באחד. אומר אחד ארוך וכל מה מסתכל אם הוא הלך. באותו רגע שהוא הלך הוא מפסיק עד שיוצאת נשמתו של העני באחד. קמצנים, לא רוצים להוציא כסף. אין לך, אני מבין. אז תגיד, נו, אין, תגיד. הוא לא אומר לו אין. הוא נותן לו להמתין, הוא מסתכל אם הוא נמצא כל הזמן, אם הוא לא הלך. זה נקרא אדם רע, קילי, קמצן, לא רוצה להוציא מהכסף של כלום. נפלא. יש אחד שהוא קילי, הוא קמצן, וכל המשפחה שלו קמצנים. יש כאלה שכל החבורה שלהם קמצנים. יש דברים כאלה. כל זמן שזה משהו פרטי שלך, פרטי. אתה קמצן, אתה רע, אתה איש מעללים, אתה, הכל מושחל, אתה. המשפחה שלך, החבורה שלך. כל זמן אומר המלבים וכותב הקיידס יצחוק, כל זמן שזה לא חוק, זה רע, אבל זה לא נורא ביום. פירוש הדבר, ברגע שיש חוק שאסור לתת צדקה, אתה משחית את הבן אדם בחוק, פירוש הדבר שזה לא רק אתה בגלל שאתה לא רוצה לתת צדקה. אני אוסר עליך לתת צדקה, אני מחוקק חוק, אני עושה רע באידיאל, טוב לי שרע לאחרים. אני רוצה שיהיה לאחרים רע, אני עושה איתם רע כי זה הרע הוא טוב. ואם אני אעשה איתם טוב, שהטוב הוא שאני נותן מהצדקה, אני עושה איתם רע. וזה החוק. שהרע הוא טוב והטוב הוא רע. על זה צריך להפוך אותם. אומר השם משמואל, אמר לי אבני נזר, למה העונש היה בהפיכה? למה הוא הפך את סדום? אמר לי אבא, כי עולם חסד ייבנה. העולם נבנה על חסד. אין תורה. על מה עמד העולם מראשית הבריאה?
שאל הקדוש ברוך הוא את מלאכי השרת, לברוא את האדם? מה אמרו לו? מלאכי האמת אמר אלי ברא, מלאכי השלום אמר אבא, במה נברא העולם? מלאכי הצדקה אמרו יברא, מלאכי החסד אמרו יברא, עולם חסד יבנה, מרכז החסד של העולם, היה אברום אבינו, מרכז החסד של העולם. באותו רגע שאנשי סדום חוקקו חוק, לא נותנים צדקה באידיאל, לא נותנים צדקה. חוק זה הפך המידה של עולם חסד יבנה. העולם נבנה בחסד, אם אתה עושה הפך החסד, אז מה העונש שמי שעושה הפך החסד? הופכים אותו. כמהפכה סדום ועמורה, הופכים אותו, אומר רש"י. ארבע ערים על מקום אחד, הרים אותם הקדוש ברוך הוא והפך אותם. למה הפך אותם? כי אתם הפך הסדר, אתם הפך העניין. העולם בנוי על חסד, לעשות הפך החסד זה דבר היום ונורא. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו. רבותיי, לא עברו שנים, אבל לפני 80 שנה, האומה הגרמנית, מה הייתה? אותו דבר. כל מי שהוא חולה, היו הורגים אותו. כל מי שנולד חולה, הרגו אותו. למה? הם רוצים אנשים, אבל בריאים. רוצים אנשים שאין להם חולי. זה היה המטרה שלהם, נהרגו הגרמנים. והם מהלכי על שניים, אנשים שהם גרמנים. מה ההיגיון של זה? אדרבה, אנחנו רוצים לעזור להם. מה זה, בשביל מה יחיו פה אנשים מוגבלים? בשביל מה? המטרה הייתה להרוג אותם מתוך עזרה. האכזריות היה אצלהם חסד, הרחמנות היה אצלהם אכזריות, הפך ההיגיון. אם ככה רבותיי, בואו נלך לעוד נקודה אחת לפני שנסגור את הפינה הזאת. אומר הספר סוכת דוד, תדע לך שלאנשי סדום הייתה בעיה. מה הייתה בעיה? התדמית של סדום הייתה תדמית לא טובה. אם פגשו בן אדם בעולם והוא היה אומר אני מסדום, אומר לך מפה חתיכת מנובל, היו זורקים אותו. למה? לך תסביר לאנשים שמרחת אישה בדבש בגלל שהיא נתנה לחם לעני. לך תסביר את זה. מי בעולם יכול להבין שכל אנושי לקחת אישה למרוח אותה בדבש? אין שכל אנושי שיכול להבין את זה. אנשי סדום היו מוקצים מחמת מיאוס. איפה שפגשו מה? סדומניק, לך מפה. אחד היה רוצה לגור, אתה בא למישהו, איפה אתה גר? אז הוא אומר, אתה יודע איפה סדום? לא, אני לא גר בסדום. ליד סדום יש מושב קטן. אני גר ליד סדום. אף אחד לא רצה להגיד שהוא גר בסדום. למה? זה היה בושה. היה בושה לומר, אני גר בסדום. נו, אחרי שכל אחד שחזר מחוץ לסדום אמר, רבותיי, אין לכם מושג איזה תדמית שלילית יש לנו. אין לכם מושג איך העולם מסתכל עלינו. מה עושים? אם יש לך תדמית שלילית, מה עושים? הולכים ליועצי תדמית. יש מה שנקרא מעצבי תדמית. אם אתה דפוק, עושה לך מיתוג מחדש, קוראים לזה, עיצוב מחדש. המוצר דפוק, אז או שאתה משנה לו שם, או שאתה לוקח יועצי תדמית, עושים לך מה שנקרא את הדבר הכי גרוע, עושים לך אותו יפה, זה עולה כסף. יש אנשים שיודעים איך לעשות את זה, והם מעצבים לך, יש עיצובי תדמית. ישבו עם מעצבי תדמית, אמרו, חבר'ה, המצב של סדום לא טוב, לא טוב. אנשים אומרים סדום, אומרים, איך מפה, לא רוצה להתחסק, לך, אל תתקרב, דבר איתי משם, לא רוצים לדבר, סדום, שלא ידבק בי הנגיפים של הרוע שלכם. מה עושים? אומר הספר סדוקת דוד, ישבו עם יועצי תדמית, והם נתנו פתרון. מה הפתרון? אתם צריכים לקחת לראש המדינה, מי ראש המדינה? השופט, בית המשפט העליון, זה הפוסק, נכון? זה, הם שולטים על הראש ממשלה, ועל ה... הם השולטים, הם הריבונים, וכולם עובדים אצלהם, נכון? אז אמרו רבותיי, צריכים להחליף את הראש. עד עכשיו הראש פסק שמה, מי שנותן לאכול לעני, מורחים אותו בדבש. תיקחו בן אדם שהוא אב שקול. מי אב שקול? לוט. לוט הוא אב שקול. הבת שלו מרחו אותה בדבש. ותמנו אותו להיות נשיא בית המשפט העליון, עד מה זה יגידו? אף אחד לא יודע שלוט הוא לוט. למה? כי זיו יקונין שלו דומה לאברהם אבינו. אתם תשימו לו את הכובע הגדול של אברהם אבינו, שימו לו כובע, שימו לו על כיסא בית המשפט העליון, כיסא גבוה, תוסיפו אותו עם חליפה שחורה של חבר קדישה, מה שמלבישים את השופטים, תלבישו את זה, ובבקשה, תעשו מזה תמונות, והוא ישפוט, הוא יושב בראש הזה, ותגידו, הנה, אחיין של אברהם אבינו, נשיא בית המשפט העליון, בבקשה, הנה עומד לפניכם פה, יש לכם כאן עכשיו תמונה ממנו, שידור חי מבית המשפט העליון.
אומר הספר סוכת דוד, זה האבא של הנבלה. למה? כל זמן שאתה לא נותן צדקה, זה מושחת. כל זמן שהמשפחה שלך לא נותן צדקה, זה מושחת. כשמחוקקים חוק, זה פי אלף בהשחתה. אם אתם רוצים לעשות השלכה לדור הזה, רחמנא ליצלן, יהודי רוצה לנסוע בשבת, לא טוב. מחלל שבת. אם המשפחה שלו נוסעת בשבת, חילול שבת עוד יותר גדול. אם הוא לוקח מיניבוס של כל הבניין שלו, חילול שבת עוד יותר גדול. כל זמן שזה לא נעשה בחוק עירוני, זה רע, אבל לא נורא והיום. כשרשות מקומית פוסקת שאני מממן כסף כדי לנסוע בשבת, זה נורא והיום. זה חוקי סדום. כשאתה רוצה לנסוע לבד, רע לי עם זה שאתה נוסע בשבת. אבל אתה רוצה, תחלל שבת. אבל כשאתה מארגן בפרסיה הציבורית, בחוק, זה סדום וחוקותיה. רשע, חילול שם שמיים, בחוק. כל מה שאתה עושה זה פרטי, תעשה בפרטי. אבל לחלל שם שמיים בחוק, זה הנורא והיום. אנשי סדום לא ביטלו את החוק. הם ביקשו הכשר לחוק. מה ביקשו הכשר לחוק? אנחנו נמנה את לוט כשופט. אם נמנה את לוט כשופט, ניתן הכשר למעשים שלנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הולך לתת כשרות למעשה הנבלה של אנשי סדום, דרך מי? דרך לוט שזיו יקונין שלו דומה לאברהם אבינו, אתה הולך להשתמש בפרצוף של בעל החסד המספר אחד בבריאה, כדי להכשיר את מעשה הנבלה שלכם, לא יישאר המקום הזה אפילו יום אחד. באותו יום מינו אותו, למחרת אין כבר סדום. באותו יום מינו, אם אתם משתמשים בו לשפר את התדמית שלכם, ותופסים את אברהם אבינו כדי לשים אותו בפרונט, כדי להצדיק את המעשה רשע שלכם, אומר הקדוש ברוך הוא, המקום הזה לא יישאר יותר מאשר רגע אחד. באותו יום מינו אותו לשופט, למחרת אין כבר שום דבר מזה. עם אלה הדברים, גמרנו את סדום, גמרנו את המלאכים, והמלאכים באים לביתו של לוט. אחרי הפצרה, וכל אנשי סדום נסבו על הבית. וואה, כולם באים, מנער ועד זקן, מה קרה? מחפשים מלח, למה צריך דווקא מלח? נעזוב את זה עכשיו, מחפשים מלח, ומיד כל אנשי סדום נסבו על הבית, רבותיי, תראו איזה רשעים. כל אנשי סדום, מנער ועד זקן. רבותיי, איפה ראיתם הפגנה שכולם יוצאים? כולם מנער ועד זקן. בדרך כלל יוצאים הצעירים המשועממים, יוצאים משודרג, אלה שיוצאים לג'וגינג, מעמד הביניים, זקנים, יוצאים להפגנה. מי יוצא להפגנה? הוא יש לו הליכון, יש לו זה. מי יוצא להפגנה? נפלת לראש, מה קרה? באו אורחים, אומר, מה אכפת לאורחים? הגב שלי כואב. אני אכפת לי אורחים? שיסדרו לי את הגב. ולמה? השנאה שלהם, לשנאת זרים, לשנאת אורחים, הוציא את כולם מהבית, מנער והזקן. נו, מה קרה להם? כולם נהיו עיוורים. רבותיי, אני רוצה לשאול אחד מכם, שבעין אחת רואה מטושטש, לא עיוור, עין אחת מטושטש, הוא נשאר בהפגנה, עוצר מונית, אומר, קח אותי מהר תל השומר, אומר, אני רואה כפול, נראה לי מלא אורחים הגיעו, נהיו עיוורים, כולם, תסתוב מיון, הלו, קח אוטובוס, תיסו כולם תל השומר, מחלקת עיניים, לא, כולם עומדים שם, מחפשים את הפתח, תגיד, אתם דפוקים? אתם רואים, אף אחד לא רואה, יש לך בלקאוט, תלך בבקשה, תלך לרופאים, שום דבר. עד שלא גומרים את ההפגנה, עד שלא תופסים את האורחים האלה, והורגים אותם, אנחנו לא הולכים מפה. תראו לעצמכם. וכל הזמן אומרים חז"ל במדרש, היה לוט מסנגר עליהם. כל הזמן אומר, קירה, הם אנשים טובים, הם לא מתכוונים, הם יש להם מהלך, הם לא כל כך רעים, הם רק רוצים שלא יעניים, ויש כל מיני הסברים יפים, רוצים להכניס את כולם למעגל עבודה, יש הסבר. באותו רגע שהם שמעו, תוציא את האורחים אלינו ונדע אותם, הם שמעו מה הם רוצים את האורחים, אמרו, הבנו. אומר, נו, אתה עוד מסנגר עליהם? אומר, לא. ואז הוא יוצא החוצה, ומה קורה? יוצא החוצה, ואומר להם, הנה נה לי שתי בנות, קחו אותם. ראיתם פעם אדם לא שפוי כזה, לקחת את הבנות שלו. אומרת התורה, ויצא עליהם לא תפתחה, והדלת סגר אחריו. אומר הספר מזמרת הארץ, ביאור על בעל התורים, והדלת סגר אחריו, סופי תיבות רות. והדלת סגר אחריו. ראשי סופי תיבות רות. ויאמרו האנשים אלות,
עוד מי לך פה חתן, ובניך ובנותיך וכל אשר לך בעיר רוצה מן המקום. אומר בעל הטורים, עוד מי לך פה חתן, למה חתן? עוד מי לך פה חתנים, הרי יש שתי בנות. אמר לו, עוד מי לך פה חתן, אתה יודע מה יש פה, למה אני מציל אותך? כי יש פה פה, מי זה פה? אומר בעל הטורים, פה זה בועז. למה? כי בועז בגימטריה 85, ופה בגימטריה 85. יוצא שאת הדלת סגר אחריו, למה? כי שם נמצאת רות, והחתן שנמצא זה בועז. בועז ורות, בעזרת השם, לעתיד לבוא. עם ההמשך יצאו בועז ורות לאתן, אז הוא לא נכד שלו, הוא רק חתן. אז לכן הוא נקרא עוד מלך פה חתן. הוא לא נקרא בן, הוא חתן. מי זה החתן? בועז. יוצא שכל מה שלוט ניצל, בזכות מה? בזכות רות שעתידה לשאת ממנו, ובועז החתן. אם ככה רבותיי למדנו מכאן, שנשמתו של דוד המלך הייתה שם, ובזכותו של דוד המלך ניצל, לוט ניצל משם, הוא ושתי בנותיו. אומרת התורה איכשהו מגיע לשם, לתוך המערה, מה כתוב בפסוק? אומרת התורה כשהוא הגיע לשם, אחרי שהוא ביקש מהמלאכים שישאירו את המקום שנקרא צוהר, אומרת התורה. לך נשקה את אבינו יין. הם יושבים במערה ויש יין, שואלים חז"ל מאיפה יש יין? מביאים חז"ל במדרש שתי פירושים. אחד אמר העשירים בסדום היו שמים את יין במערה. למה? כי יין שותים אותו קר. אלה שקצת יודעים איך שותים יין, יין צריך להיות קר. והיין הזה בסדום הטמפרטורה נמוכה מאוד. אז מה היו עושים כדי לצנן את היין? מכניסים אותו למערות. אחד אמר לא, מה פתאום? זה יין מיוחד מששת ימי בראשית, זה לא סתם יין, זה יין מיוחד השמור לצדיקים, זה יין שחז"ל מאוד מאוד מפליגים בשבח היין הזה. נו, נפלא ביותר. אומרים חז"ל, אומר רב יהודה ברב סימון, נעשה להם אין דוגמה של אוי לו מבוא, כמו שנאמר, והיה ביום ההוא יטפו הערים עסיס. זה לא סתם יין, זה יין מיוחד מאוד. מה זה היין המיוחד הזה? היין המיוחד הזה זה יין שנכנס למערה כדי להוציא לעולם שתי אומות. האומה אחת נקראת עמון ואומה אחת נקראת מואב. בא דוד המלך במזמור שנמצא בתהילים נ"ז ומתפלל הקדוש ברוך הוא לאחר ששאול רודף אחריו ורוצה להרוג אותו. אומר דוד המלך תהילים נ"ז למנצח אל תשחט לדוד מכתם בבורחו מפני שאול במערה. שואל המדרש, אם היה כתוב בבורחו מפני שאול בלי מערה, לא מספיק לך. למה תראיתו בבורחו מפני שאול במערה? אומר דוד לפני הקדוש ברוך הוא ריבוינו של אילום, עד שלא נכנסתי למערה, עוד לפני שהייתי כאן במערה הזאת, עשית עם אחרים טובה בשבילי, עכשיו שאני נתון במערה, היא רצון מלפניך אל תשחט. ריבונו של עולם, מאיפה אני נולדתי? איפה מקור המחצבה שלי? שלוט נכנס עם בנותיו לתוך המערה, ושם שתו יין ושם נבראתי. אז אם אתה הצלת את לוט מתוך סדום, הצלת את הבנות שלו מתוך סדום, הכנסת אותם לתוך המערה, מה המטרה? כדי שאני אצא, עכשיו אני נמצא בתוך מערה, כי אני בורח משאול המלך, עכשיו אתה תהרוג אותי בתוך מערה, הבאת אותה אותי לעולם דרך מערה, כדי שאני אצא לעולם ותהרוג אותי בתוך מערה. אומר המארזול, לכן השתמש דוד המלך ואמר, למנצח אל תשחט, לפי שנאמר, ויהי בשחט אלוקים, הרי בסדום היה בשחט אלוקים. אומר היפה תואר, אומר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, עד שלא נכנסתי למערה, עשית חסד עם אחרים בשבילי, שעשית חסד עם לוט, בשביל שהייתי עתיד לצאת ממנו, עכשיו שאני נתון במערה, היא רצון מפניך אל תשחט. אומר היפה תואר, וזה מה שאומר רובה בגמרא במסכת יבמות. אומר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי. אומר דוד, אני אמרתי, אתה באתי, חשבתי שרק עכשיו נהייתי מלך, ולא ידעתי שבמגילת ספר כתוב עליי, דכתיב ושתי מנותיך נמצאות, כתיב אחה מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי משכתיב, ושם כתוב שתי מנותיך נמצאות. אומר רש"י שם ביבומס, אני אמרתי בשעה שנמשכתי, אתה באתי לגדולה, ומקרוב פסקו לגדולה, ולא ידעתי שמימי אברהם נכתבה עליי בגמילת ספר. פירוש הדבר, שזו תוכנית מסודרת. מראשית הבריאה, קדוש ברוך הוא הביא את לוט לסדום,
ושדום בתוך המערה, ונכנסו למערה, והביאו שם יין, אין דוגמה של עולם הבא, כדי להביא את דוד המלך לעולם. אומר רבי יצחק, אומר רבי טוביה, שתי מציאות מצאתי, רות המואביה ונעמה האמנית. אומרים חז"ל, אותו רבי טוביה, כתוב בפרשה הקודמת, וגם ללוט הולכת אברהם, היה צאן ובקר ואוהלים. שואלים חז"ל, כמה אוהלים הוא צריך? עוד היה רווק, מה הוא צריך אוהלים? אוהל אחד. אומרים חז"ל, אוהל זה כינוי לאישה. איך כתוב בפסוק? כתוב בפסוק, מנשים באוהל תבורך. אישה נקראת אוהל, אותו דבר כתוב אצל הכהן גדול כתוב. וישב מחוץ לאוהלו, אוהלו גם ככתוב, מה זה הכוונה? הכוונה לאוהלו, הכוונה אוהלו זה אשתו, פירוש הדבר. וגם ללוט הולכת אברהם היה צאן ובקר ואוהלים. מה אוהלים? שני אוהלים יש כאן, רות המואביה ונעמה המונית. רבותיי, עם אלה הדברים, התחלנו לסגור קצוות. בשבוע שעבר, מי שזוכר, דיברנו שאברהם אבינו אומר המגלה עמוקות, הבאנו בשבוע שעבר, אומר המגלה עמוקות, אברהם אבינו ירד למצרים ולקחו את שרה עמנו, ואברהם יצא בכסף, מכבד, במקנה, בכסף ובזהב. למה הוא ירד? אומר המגלה עמוקות, כדי להכין קבלת התורה שבכתב. כי הירידה למצרים הייתה הכנה לקראת יציאה למדבר סיני לקבל תורה. אברהם אבינו ירד לשם והכין קבלת התורה שבכתב. אברהם אבינו יצא למלחמת ארבעת המלכים, למה? כדי להציל את התורה שבעל פה. למה? כי אצל לוט נמצא גם תורה שבעל פה. עד עכשיו למדנו, מצאתי דוד עבדי בשמן קודש משכתיב. מי זה? זה דוד המלך שנמשך בשמן קודש, שמן המשחה, כשהוא התמנה להיות מלך. אבל עכשיו אנחנו לומדים שהיה כאן עוד אחד. מי היה כאן חוץ ממנו? אומר הארי הקדוש פרשת שבוע שעבר, כתוב שהמלכים לקחו את לוט ואת רכושו, בן אחי אברהם וילכו. אומר הארי הקדוש, רכושו, בן אחי אברהם, ראשי תיבות, רבה. זה רבה האמורה שיצא מלוט. איך הוא יצא? אומר הארי הקדוש, כי הוא נכד של נעמה האמונית. פירוש הדבר שאברהם אבינו הלך להציל את לוט. למה הוא הלך להציל את לוט? אומר המגלה עמוקות, סיבה פשוטה מאוד, כי לוט היה גם מייסד של תורה שבעל פה. דרך אגב, כל מה שדוד המלך מותר לבוא בקהל זה רק בגלל תורה שבעל פה, כי רק חכמים אמרו המוני ולא המונית, מואבי ולא מואביה. רובה הוא מסמל את מה? הוא מסמל את התורה שבעל פה, כמו שאומר המגלה עמוקות. כשחז"ל הקדושים רוצים לסמן על רבי יוחנן בן זכאי, שלא הניח מקרא, משנה, גמרות, הלכות, אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים, קלים וחמורים, גזרות שוות, תקופות גימטריות, שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת קלים, משלות קופצים, משלות שואלים, דבר גדול ודבר קטן, דבר גדול מעשה מרכבה, דבר קטן הוויות, הוויי ורבה. אומר המגלה עמוקות, כמו שאברהם ירד למצרים להכין תורה שבך, טוב, הוא ירד לבבל, הוא ירד למלחמת המלכים, שבראש המערכה הזאת היה נמרוד, שהוא נקרא בשם אמרפל מלך שינר, שהוא מלך סדום, ולכן הוא הלך להוציא את התורה שבעל פה. הבאנו בשבוע שעבר, למי שעוד זוכר, שלכן כתוב בפסוק, הוא מלכי צדק מלך שלם, הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. שאלנו למה הוציא לחם ויין? אומרים חז"ל, נתן לו תורה. שאלנו איזה תורה? אמרנו לחם זה תוירו שבכתב, ויין זה תוירו שבעל פה, כמו שנאמר, לכו לחמו בלחמי, ושתו ביין מסכתי. אם ככה רבותיי, עכשיו נסגור את המעגל. אם בתוך המערה הזאת נוסד דוד המלך ממואב, ונוסר נעמה המונית מאמון, אומר לנו הארי הקדוש, יש עוד אחד שנוסד שם, קוראים לו רובה, המורה רובה, הבר פלוקטה של אביי, הוא גם היה שם במערה, והוא נקרא יסוד של תורה שבעל פה, הוויות הבאי ורבה. בא הספר עתה באתי על ענייני הפורים בעמוד ריש בית, ומביא את הדברים של רבי אברום חזקוני. אברום חזקוני זה אחד מלפני 300 שנה, יש לו ספר שנקרא שתי ידות בפרשת תצווה. שואל החזקוני, רבי אברהם חזקוני בספרו שתי ידות, רבותיי, לקרוא ולא להאמין. אומר רובה, אתם שואלים, שומעים מבעל הממרה, אומר רובה, מגילה זין עמוד בית, חייב איניש לבסומה בפוריה, עד לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. בא רבא ואומר, רבותיי, בפורים צריכים להשתכר, עד לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. שואל בעל שתי ידות, ויש להקשות,
רבא דבסרויא, הוא הרי המורה, מי הכניס אותו בדין זה? חי הביניש, מי הכניס אותך? אם ראשונים נהגו כן מצד חובות אחרונים, כל כמו שכתוב חי הביניש, למה לא מצאנו דין קודם זה בגמרא? אם התנאים סברו כמותו, שיש חי הביניש, הם גם היו צריכים להביא את זה. זה צריך להיות כתוב במשנה. ודובור זה אינו מוזכר לא בבבלי, ולא בירושלמי, ולא במחילתא. ואם ראשונים לא נהגו להיות שיקורים בפורים, מה פתאום רובה הביא את העניין הזה? מי הכניס לרובה בתגר זה? ומינה לי, איך הכתיב את דובור זה במגילה? כתוב ימי משתה ושמחה, מישהו כתוב יבי שחרות? לא כתוב, מאיפה הוא לקח את זה? בא הספר חויקה כישורון, ואומר, זה לא בדור שלנו, שאתה לוחץ, אתה שואל כמה רובה יש בשס, אז הוא אומר לך, המחשב. לא, אתם מדברים על דורות קודמים, שידעו את כל התנאים והמוראים בעל פה, יגוד לך כמה פעמים הם מנועים שם. זה כמו מרן שר התורה, כל שם שתשאל אותו, יגיד לך בדיוק כמה הוא כתוב בתורה, כמה פעמים. אמרו לו שכתוב במחשב, שכך וכך כתוב מוישה, אז הוא אמר, מה פתאום? מוישה כתוב, מוישה, הכוונה למוישה רבנו, זה פחות שתיים ממה שהמחשב אומר. למה? כי כתוב, אם יהיות הבית מיות מישה, זה גם כן מוישה, מישה, נכון? במשה ידו, זה גם כן מוישה. אז הוא אומר, זה לא מוישה, זה משה ידו, מיות מישה. ההוא הגולם, איפה שכותב, ממשין ה', הוא מכניס אותו בפנים. זה לא נכון. אז יש בן אדם שיודע את כל התורה כולה, זה היה להגיד לך. אומר הספר חויקה כישורון, רובה איתה בשס 1177 פעמים. 1177, שאל את המחשב, הוא גולם. אם היה כתוב באיזה מקום בגמרא, גברא רבא, הוא גם כן יודע, גברא רבא, זה גם כן רובה מבחינתו, הוא לא מבין חכמו. יש דבר כזה? נו, נפלא. הוא אומר, 1177, לא בדקתי, אני סומך עליו. הוא כותב, ובכל ג' דפים לערך, תמצא ממרה של רובה. בכל ג' דפים, עוד שבועיים, מתחילים עוד פעם, שלושה שבועות, מתחילים את השס, אז תיקחו לכם מבצע, כל המורה תכתבו בצד כמה הוא מופיע, ויהיה לכם רשימה מסודרת. כל הדף תכתבו כמה שמואל, כמה רב, כמה רוב וכמה רב יוחנן זכאי, שיהיה לכם דבר מסודר. טוב, בא הספר אתה באתי, שמביא את הספר שנקרא שתי ידות, ואומר, תשים לב, כמה ממרות יש לרוב על יין? עשרות ממרות בשס על יין, עשרות ממרות. רוב אומר, אני ערב פסח שותה כל היום יין. למה? כדי לפתוח את המעיים שלי לפני אכילת מצה. תבוא כללה, הוא אומר, יהיה אני, הוא אומר, מי שיש לו יין ואינו מקדש אלא לשחר. גמרא בברוכס, לרובה יש סיפור עם איזה חבית, עם יין. רובה אומר, מסכת יומא דף עין וב, חמרי ורחני פיקחין, ממה נהייתי פיקח? מיין ובוסם. פיין, נפלא ביותר. הוא שואל, תגיד, למה? מה קרה פה? רובה כל כך קשור ליין. אומר הספר שתי ידות לרבי אברהם חזקוני, אתה יודע למה נמצא כאן רובה? מסיבה פשוטה. רובה הרי נולד ממי? מנעמה המונית. נעמה המונית יצא לעולם דרך מי? דרך לוט. מה היה עם לוט? היה שיקור. הלך רובה ואמר, תשמע, הוא השתמש ביין כדי להוציא מזה רחמנא ליצלן את עמון ומואב. הוא עשה את זה שלא כדין אולי. לא כל כך פשוט, אבל נגיד שלא כדין. הלך רובה ואמר, אני, היות ואני נולדתי דרך נעמה המונית שבאה מן היין, אני הולך לתאר את היין. איך אני הולך לתאר את היין? חי אביניש לבסומה ולפוריה, עד דלא ידע, בין המון... למה אתה צריך להגיד עד דלא ידע? תגיד, עד השתקר. למה עד דלא ידע? כיוון שאיך כתוב על בנות לוט ולא... ידע בשכבה ובקומה, אומר רבא חי אביניש לבסומה בפוריה, עד לא ידע. הוא צריך להתבשם עד שהוא לא יודע. למה? כי הוא הולך עכשיו לתאר את זה. נו, אם אתה רוצה לתאר את זה, יש כל מיני אופציות. למה בחרת דווקא פורים? אני לא נכנס לזה. תפתחו בגמרא במסכת יבומז, בדף עין וב. כל הגמרות על דוד המלך במערת סדום, כולם אמרות של רובה. זה הוא לא מביא, אבל כל הממרות, דור אשרובה, מי פיתחת למוסריי, דור אשרובה, מי הכתיב רב, הכל, עמוד שלם דרשות של רובה. ישבתי השבוע, אמרתי, מה רובה? כולם דרשות על דוד המלך. התשובה היא שגם דוד המלך וגם רובה באים מאותו מערה. אם הם באים מאותו מערה, אז כל הממרות על דוד המלך מביא רובה. רבותיי, אז מה מונח כאן שרובה אומר חי הביניש לבסומה בפוריה? אומר הספר שביל לפינחוס, רעיון מאוד יפה.
ידוע לכולם מה שהגמרא אומרת בשבס, ובזה סיימנו. אומרת הגמרא בשבס, תדע לך שהתורה ניתנה בכפייה. אומרים חזל, והתייצבו בתחתית הר מלמד שקופו עליהם הר כגיגיס. שלא חזל, למה קופו עליהם הר כגיגיס? למה צריכים לקפות עליהם? הרי הם אמרו נייסה ונשמע. או מרובה, אף על פי שקפו עליהם הר כגיגיס, או מרובה, הדר קיבלוה במאה חשברוש. דכתיב, קימו וקיבלו היהודים על מה שקיבלו כבר. עד כאן דברי הגמרא. מי בעל הממרא? רובה. שואל התנחומה בפרשס נויח. למה צריכים לקפות עליהם? הם אמרו נייסה ונשמע. מה התשובה? שעל תוירו שבכתב אומר המדרש, שהם אמרו נייסה ונשמע, ועל תוירו שבעל פה היו צריכים לקפות עליהם. מתי קיבלו אותה גם כן ברצון? בפורים. פירוש הדבר, אם אומר הארי הקדוש, לכו לחמו בלחמי ושתיין בסחתי, לחם זה תוירו שבכתב ויין זה תוירו שבעל פה, על מה כפו עליהם הר כגיגיס? על תוירו שבעל פה שנקראת בשם יין. אמר רובה, בפורים קיבלו את זה באהבה, אז קיבלו את התוירו שבעל פה שנקראת יין. אומר רובה, אני הרי נולדתי במערה דרך יין. בא רובה ואומר, בפורים חייבין יש לבסומה בפוריה עד אלו ידע לתקן את ולא ידע בשכבה ובקומה, כי שם במערה הזאת יצא רובה, ואברום הובינו הציל את לוט. למה? כי שם מונח התוירו שבעל פה. אם ככה נוכל להבין שכל ההצלה השתה של לוט, בשביל מה? כדי להוציא ממנו מצד אחד את דוד המלך ממואב, את נעמה המונית מהמון, ויחד איתם גם את רובה. אם ככה נוכל לסגור את המעגל. עכשיו אנחנו מבינים מה שייך שמיני עצרת לשמחת תורה. כי בשמחת תורה אנחנו חוגגים את סיום התורה שבכתב, נכון? גמרנו את פרשת וזוהי שרה ברוך הוא, התחלנו בראשית. אז המלאך הזה, המלאכים שהתארחו, צר הקדוש ברוך הוא קלסטר פניו של אברהם אבינו, באברהם אבינו, את מוישה רבינו, בצורתו של אברהם אבינו, ובזה הוא השתיק את המלאכים. יוצא שתחילת קבול הסתוירו שבכתב הייתה איפה? בבית של אברהם אבינו. אם נשלחים המלאכים לסדום להציל את לוט, למה? כי בלוט נמצא דוד המלך ונמצא גם רובה. רובה נמצא מזה, זה אבי התורה שבעל פה, הוויות הבאיה ורובה. אם הוויות הבאיה ורובה נחשב כתוירו שבעל פה, יוצא שהמלאך שהיה אצל אברהם אבינו והמלאכים שהיו בסדום סוגרים ביחד חבילה אחת. מה הם סוגרים חבילה? תוירו שבכתב אברהם אבינו נותן להם לאכול מה? מה הוא נותן להם? לחם, נכון? לושי והציוגות. למה לחם? כי שם קיבלו תוירו שבכתב. המלאכים עולים לסדום, שם מה מוצאים במערה? מוצאים יין. מה זה? תוירו שבעל פה. יוצא שבבית של אברהם אבינו היה לחם, לושי והציוגות זה תוירו שבכתב. במערה היה רובה, זה תוירו שבעל פה. אם ככה יוצא שהרוח המלאכים בביתו של אברהם אבינו היה גם תוירו שבכתב, וגם תוירו שבעל פה, גם שמחת תורה וגם שמיני עצרת. זוהי הפרשה שנקראת פרשת ואירו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שגמרנו מהלך כזה יפה בפרשת השבוע, אין זה הזמן רבותיי להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים הגדולים שהוא עשה איתנו השבוע. רבותיי, כל בר דעת שעבר וחווה וקרא 450 טילים נורו לעבר ישראל. אתה רואה שביום הראשון שזה קרה, הנהגת המדינה מיד אמרו, אף אחד לא יוצא מהבית, שום תלמיד לא יוצא מהבית, גם באזור גוש דן לא יוצא מהבית. הם ידעו שזה לא יעבור בשקט, הם ידעו שזה יהיה כאן, מי יודע מה יהיה, אבל ההחלטה שנפלה לב מלוכים וסורים ביד השם, שצריך לעשות את הפעולה הזאת, וככה הקדוש ברוך הוא רצה, אבל שזה נגמר בצורה כזאת ניסית, ניסים גלויים, 450 טילים יורים לפה, ואין ברוך השם שום נפגע בנפש, זה הרי ניסים למעלה מגדר הטבע, אי אפשר לעבור לסדר היום. מגיע שבת פרשת ואירו, תחילת ההוויה של עם ישראל, אומרים חז"ל, שלוש מציאות מצא הקדוש ברוך הוא בעולם, אברהם אבינו, ישראל ודוד המלך. היא רצון שבזכות הניסים האלה יזכנו הקדוש ברוך הוא שנראה בקרוב בביאת דוד משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.